שלום, שמי קרן קדרון, אני עורכת דין ומגשרת בענייני משפחה. אם את או אתה עומדים להתגרש, אתם בוודאי מודעים לכך כי מדובר בתהליך קשה ומורכב, מהבחינה הכלכלית, מהבחינה המשפטית ובוודאי מהבחינה הרגשית. למעשה קיימות שתי דרכים בהן ניתן לעבור את תהליך הגירושים. האחת קשה, ארוכה ויקרה, ואילו השנייה מכובדת, קצרה וזולה. בדרך הראשונה שוכר לו כל אחד מבני הזוג עורך דין שינהל עבורו את מלחמת הגירושין. על פי רוב, מאבק הגירושין יוצא משליטתו של אותו בן זוג ומגיע למחוזות בלתי רצויים. גם הסבל והשנאה מתרבים בדרך זו, ולמרבה הפלא התוצאה המתקבלת בסופו של יום אינה תמיד משביעת רצון. במהלך עבודתי ליוויתי מקרי גירושין מורכבים. הכרתי היכרות מעמיקה את המערכת המשפטית הישראלית. הגעתי למסקנה שישנם לא מעט מקרי גירושים בהן אין הצדקה אמיתית לנהל מאבק משפטי. ניתן לסיים קשר נישואין בצורה מכובדת ומשביעת רצון. זאת על ידי כך שבני הזוג יגיעו להסכמות בכל הנושאים העומדים על הפרק. בדרך זו חוסכים בני הזוג כסף רב, זמן יקר והרבה עוגמת נפש. חשוב לציין שישנם מספר דרכים לגבש הסכם גירושים. אפשרות אחת בה בני הזוג מגיעים בכוחות עצמם להסכמות בכל הנושאים הרלוונטיים. על פי רוב הם ניגשים לעורך דין שינסח עבורם את ההסכם בצורה מקצועית. האפשרות השנייה בה כל אחד מבני הזוג מיוצג על ידי עורך דין ולמעשה מתנהל משא ומתן בין עורכי הדין עד לגיבושו של הסכם. האפשרות השלישית בה שני בני הזוג ניגשים לדמות מגשרת. תפקידו של המגשר הוא לסייע לצדדים לנהל הידברות ביניהם, למצוא את האינטרסים המאפיינים כל אחד מהם, ולמצוא פתרונות שישביעו את רצונם של שני הצדדים. בני זוג שחוו תהליך גישור יכולים להעיד על שביעות רצון, על תחושה שמישהו הקשיב להם ושמע את רחשי ליבם. הסכם גישור הוא פרי יצירתם של בני הזוג. כל מקרה שמגיע אליי, אני עורכת עבורו בדיקה מקיפה ויסודית שלוקחת בחשבון את הנסיבות המאפיינות את אותו מקרה, עם מכלול שלם של שיקולים, אותם אני פורסת בפני הלקוח. הלקוח הוא זה שמקבל החלטה איך יראה הליך הגירושין שלו, האם בדרך המאבק או בדרך השלום. אין לי ספק כי זו העצה המשפטית הנכונה והטובה ביותר שאני יכולה להעניק ללקוחותיי. גם אם אתם סבורים שבמקרה שלכם אין מנוס מלנהל מאבק משפטי, אל תוותרו על הבדיקה המקדמית. היא יכולה להוות עבורכם נקודת מפנה חשובה מאוד בהליך הגירושין. אני מזמינה אתכם לבדוק ביחד עמי מהי הדרך הנכונה בשבילכם לנהל את הליך הגירושין. אשמח ללוות אתכם בהליך הגירושין ולהביא לתוצאות משביעות רצון.